הקראתי לסיפור היום על הנושא הזה, של אוקיי. איך לראות, אם לראות דברים ככישלון או כפשוט אולי מכשול, או פשוט משהו שום בדרך מכשול, שעוברים. רק כהצלחה. רק כהצלחה, כי התגברנו על עצמנו. תגידו לי, מה הדבר יותר קשה מלהרים טלפון שלא מחכה לנו? זה הדבר הכי קשה. הכי קשה, אם הרמנו את הטלפון, כבר מגיע לנו את הצל"ש הכי גדול. מה יצא מזה? זה כבר סיפור אחר לגמרי. קודם כל, הצלחה ראשונה עשינו וי. הצלחה שנייה, שהעברנו את המסר, שנפל בראש של בן אדם, ואם מישהו אחר יבוא עם מסר דומה, הוא ידע שאתם פניתם לפניו, ויחזור אליכם, כן או לא, זה כבר גם כן, בהתאם לאיכות האינפורמציה שתעבירו, להתחשב בעד כמה נתתם את הפרטים החשובים לאותו בן אדם, ולהתחשב בכמה פרטים הצלחתם להוציא מבן אדם, בשביל לתת מה לתת לו. נכון. סליחה רגע, סוסו, אתה צריך עזרה? לא, לא. אוקיי. אוקיי? סליחה רגע, נראה לי שכן. שנייה, סליחה. אז אנחנו נבדר אתכם בסיפור שאיילה... שאני אקריא את הסיפור לכולם? מבחינתי אחלה, את יכולה להקריא לכולם. או שנספר אותו. אולי תספרי אולי אותו. תספרי... אני אספר? כן, את תספרי, את ה... טוב, אז אני אספר לכם את זה בעל פה. אני פשוט, היה לי באמת שבוע מאתגר, וככה קצת... הנה, אבל אווה חזרה. כן. זה שהיה לך שבוע מאתגר זה כבר טוב. את לא יכולה להגיד לנו שהיה לך משעמם. לא. יפה מאוד. אז את למדת בטח כמה דברים. אני רוצה שתשבי עם עצמך, תפתחי מחברת, ותכתבי... היא פה. תכתבי איך את, במה התקדמת בשבוע המאתגר הזה, ולהשוות אותו עם שבוע שהיה לפניו. את יודעת שזאת המשימה שלה בעצם בבלוג שהיא הולכת לעשות, זה בעצם לכתוב בדיוק את הדרך שלה. יפה. כי זה מה שמעניין אנשים. זה מה שמעניין אותם. כי בסופו של דבר יעברו איזה כמה חודשים, ואז את תסכמי את הדברים, כי אנשים לא ילכו לחפש מה היה לפני 3 חודשים. את פשוט, את בשביל עצמך, תאספי את כמה ראשי פרקים מכל מה שאת עברת, ומכל הדברים שהשתנו אצלך, מה היה ומה נהיה. אוקיי? גם אם, לא יודעת, הצבת לעצמך מטרה כלשהי במספרים, ואת עדיין לא שם, או שההפך, עברת את המטרה הזאת פי כמה, אם את לא תרשימי מה יש היום, בחיים לא תדעי מה להשוות אחר כך. מסכימה איתי? לגמרי. אני פשוט מאושרת לשמוע שעברת את השבוע המאתגר הזה, ואם את רוצה לשתף אנשים במה שדיברנו והם לא שמעו, ככה בתמציתיות, איך עבר עלייך שבוע, איפה היית ומה קרה, אני חושבת שזה יהיה מאוד מעניין, במיוחד שאנחנו גם מקליטים עכשיו. אני אשמח מאוד, אני אוהבת לדבר. העסק שלנו כולו דיבורים. אני זוכרת שברדיו הייתה תוכנית, אני הרי לא ילידת הארץ, וכל הדברים אני יודעת מלשמוע, כן? הכל דיבורים, נכון? כן, יש, של נראה לי, איך קוראים לו? נתן... זהבי. כן. את רואה? אני לא ילידת הארץ, כן? ואני לא גומו של רדיו, אני פשוט שומעת את הדברים, כן. אפשר להגיד משהו? את יכולה להגיד, כן. מוצא חן בעיניי גישה שלה. נכון. היא כל כך נכון חושבת, שזה ממש כל כך נכון, לא איך למכור מהר וזה, וממש יפה מאוד. כן. יפה מאוד. אז אני עכשיו לפני שנתקדם, אני אשמח שאיילה יצטרפו כמה אנשים, איילה תשתף אותנו שלך. תודה, תודה רבה, ואני אומרת כבר שאני כבר מרגישה שאני מקבלת כוחות מהשיחה הזאת במוטיבציה, אז תודה רבה ועידוד. אז בעצם השבוע לא הצלחתי לעמוד במטרות שלי, שהמטרה שלי הייתה לדבר עם 3 אנשים ביום. בהתחלה ניסיתי, ואפילו כמעט הייתה לי מחירה אחת, אבל
בסוף זה לא הלך, ועבדתי המון שעות על הקנווה, וניסיתי ליצור ככה מין תמונה כזאת כדי לשים בוואטסאפ, ועברתי לוואטסאפ ביזנס, ושמתי מוצרים, אבל כאילו היה שבוע קשה בעבודה, זה לא ממש זז, וככה כבר קצת רציתי לוותר. וגם הבנתי שהדוכן שרציתי לשים זה יותר מדי השקעה, הלכתי לשם ואמרו לי שזה גם לשלם כסף, וגם אני בלי רכב עכשיו, אז אין לי כל כך איך להביא את השולחן והמוצרים, זה יהיה קשה. אז לא כל כך ידעתי מה לעשות, והגעתי לשיחה עם זוהי היום, שחשבתי שאני אגיד לה, תקשיבי, אני עכשיו חודש, תעזבי אותי בשקט. לא, אני לא יכולה יותר. אבל זוהי היא כזאת מדהימה וכל כך מעודדת וכל כך, עם כל כך הרבה אופטימיות, שמהשיחה הזאת יצאתי עם 6 מחויבויות לחודש הקרוב, שאחת זה כל יום לראות סרטון אחד של השראה ואחד של מצגת שמישהו עושה. שני זה להיות בכל זום של יום שבת, להשתתף. שלישי זה לדבר עם זוהי כל יום לפחות 5 דקות וככה לראות מה הולך, ולעשות איתה זום אחד בשבוע של שעה, שככה לתכנן מה עושים. 4 זה להתחיל לאסוף שמות של אנשים שאני רוצה לפנות אליהם. 5 זה כשאני מדברת עם מישהו, להתחיל להתאמן בלשאול אותו שאלות. איך הוא מרגיש, מה מעניין אותו, מה הוא עושה בחיים, להתחיל להבין את הבן אדם ומה הצרכים שלו, ולראות אם יש משהו שאני יכולה לענות לו על הצורך, יכולה לעזור לו במשהו. ולכתוב, אני התחלתי בלוג, וגם אני מתחילה בפייסבוק להיות יותר פעילה, אז בעצם כל יום לפרסם משהו בפייסבוק על התהליך שאני עוברת, עם Forever ובכלל, כי אותי מעניינים עכשיו הרבה דברים של הגשמה עצמית, לא רק דרך Forever, אני כותבת גם ספר, ואני מתכננת לנסוע להודו, שאני מקווה שאני גם בהודו יעשה את העסק של Forever, אז באמת להתחייב פעם ביום לפרסם משהו בפייסבוק, ולהתחיל גם לשלוח קישורים של החנות שלי ושל מוצרים, אז זה 6 התחייבויות שלי לחודש הקרוב, ואני מאמינה שגם אם אני לא רואה את זה כרגע, זה יקדם אותי, אפילו אם אני לא יודעת איך. אוקיי. אני אוסיף למה שאת אמרת, לפני שזה יברח לי מהראש. אני מציעה שאולי נפתח קבוצה משותפת, ובקבוצה הזאת אנחנו נתמוך אחד בשני, וזה ייתן לנו סוג של תמיכה. למה אני מתכוונת? לקבוצה הזאת תשלחי לנו כל פעם כשאת תפרסמי משהו, הרי את זקוקה לתמיכה וללייקים וזה, נכון, תגובות? כן. אז אנחנו נתמוך אחד בשני בתגובות ובלייקים. מה אתם אומרים? וואו. כן, כן. זוהי, זה עליי. ממש מרגש אותי, ממש ממש מרגש אותי, כי יש לי כרגע רק 2 חברות בפייסבוק. אז הנה, אנחנו נהיה חברים שלך. זוהי, בבקשה, בואי נשים את זה עלייך, קבוצת עידוד כזאת שלנו תעשי, בסדר? ותשלחי לנו לינקים, וכולנו נצטרף גם לקבוצה, וגם נתחיל לעשות לייקים אחד לשני. בסדר? ואני אצלם סרטון של הסיפור שהקראתי היום לזוהי, ואני אשלח לכם. בסדר אני גם. אפרסם אותו גם. אחלה סיפור, אחלה סיפור. תצלמי אותו עם טלפון, ותצלמי אותו עם קול טוב, ואני גם יהפוך אותו, נעלה אותו ליוטיוב שלנו, נפתח גם ערוץ, כן. או שלך, איך שאת רוצה. מה שתגידו, אנחנו נחשוב על זה? וזה גם יהיה אחד הסרטוני השראה, כמו שאני שולחת לך של מישהו אחר, אז את יכולה לתת השראה, ומה יותר השראה ממישהי שעושה את זה עכשיו, שזה לא איזה מישהי שכבר עשתה והיא מיליונרית, אלא מישהי עכשיו שהיא עושה, כאילו את המשכורת הראשונה שלה. זה יהיה סרט היסטורי. למה אני אומרת סרט היסטורי? כי אל תצחקי, זה אמיתי, כי כעבור כמה חודשים, אף אחד מאיתנו לא יודע מתי, כעבור כמה חודשים יהיה לך להגיד, תסתכלו מה דיברתי, תסתכלו איך הייתי, ותסתכלו מה אני היום. כי אם לא נעשה את זה היום, עוד כמה חודשים לא יהיה לנו את זה. נכון, כי את תהיי אדם אחר כבר. ואני אגיד לך עוד משהו,
העסק הזה הוא תפור על אחת כמוך שיודעת לדבר. בעסק הזה צריך לדעת לדבר. הכל דיבורים. אוקיי? זהו, צריך לדעת לדבר, וכמובן שיהיה לב טוב, אבל לדעת לדבר. יש לך פה עתיד גדול. כי בלדבר, עתיד גדול. את יודעת שהמצליחים ביותר בעולם זה כל מיני אנשי רשת, מי שיודע לדבר. אני אראה לכם עכשיו משהו. זה תלוי לי פה. רגע, אם אני אראה... רגע. אני אנסה לעשות את זה ככה. שנייה. אל תבעלו. את יודעת, יש גם פתגם, חיים ומוות בידי הלשון. לגמרי. כן. מי כמוני יודע את זה. כן. אז יש לך פה איזשהו כישרון, שזה המקום שהוא יבוא לידי ביטוי. המקום. תודה רבה, אתם ממש מעודדות ומחזקות. פה את יכולה לבוא לידי ביטוי, הספר שלך והעשייה שלך פה, פלוס התפתחות אישית, זה יכול להיות אחלה, את יודעת, מעגל כוח. את יודעת למה אני מתכוונת מעגל כוח? זה יכול לאזן אחד את השני. מעגל תמיכה של עשייה, של סוג אחד של עשייה בעשייה אחרת. כי למשל מספר אולי בהתחלה לא תעשי כסף, מפוראבר כן, אז פוראבר יכול לתמוך כלכלית בספר. מבינה את הכוונה? כן, כן, כן. מה יש לי? מה תלוי לי מול העיניים? זה לרגע רואים את זה ולרגע זה נעלם. לתת זה לקבל? כן. אוקיי, למה הראיתי לכם את זה? מה שזוהי אמרה, זה בכלל, זה הדבר שמוביל אותי ומניע אותי בחיים. אני לא נותנת בשביל לקבל, אבל אני יודעת, אני חיה את זה, אני מרגישה את זה, ואני מרגישה כמה אני מקבלת בזכות זה שאני מאוד מאוד אוהבת לתת. עכשיו, מה שאת אוהבת לדבר, את נותנת. תמיד אלוהים שלח אותנו לעסק שכולו נתינה, כולו נתינה, ואף פעם אל תתרגשו ואל תיפלו בדרך, בגלל שמישהו לא רוצה לקבל מה שאתם נותנים, הרי זה שלו. זה שהוא לא לוקח, זה שהיא לא מקבלת מה שאתם בלב פתוח נותנים, זה שלהם, לא שלנו. אנחנו נותנים הזדמנות, נותנים מוצר איכותי, נותנים עזרה, תמיכה, נותנים. אנחנו בצד של נתינה. מי שלוקח מרוויח, מי שלא, זה שלו. אתם מבינים אותי? אז לכן תמשיכו לתת עם חיוך. עכשיו דיברנו על משהו, סליחה, אני אסדר את המצלמה, כי לא רציתי להוריד את התמונה מהקיר, ובינתיים הרסתי את המצלמה שלי. רואים אותך טוב. כן, זווית פשוט השתנתה, אבל לא משנה. אוקיי, תכף נחזור, אני חייבת לתפוס חזרה את הקו המחשבה שהיה לי בראש. אני רוצה להגיד לך, פשוט, את כוכבת של היום, באמת עשית טוב, לי אישית עשית טוב, אני מאמינה שכל מי ששמע אותך, הנה אולגה כבר אמרה שעד כמה שזה מעודד לשמוע כאלה דברים. היי טל, איזה כיף ששמת מצלמה, איזה כיף שרואים אותך ואת אמא. שלום, שלום, שלום. שבוע טוב. אז פשוט באמת מאוד מעודד שאנשים כאלה סביבנו. אני בטוחה שלכל אחד בינינו, בלי יוצא מן הכלל, היו דברים פחות משמחים במשך השבוע. לכל אחד מאיתנו. וכל אחד מאיתנו מתגבר על זה, בגלל זה אנחנו לא מרימים ידיים ולא הולכים הצידה. גם לא בעסק הזה. אוקיי, בואו נתקדם. מי הבא בתור שרוצה לדבר איך עבר שבוע ולשתף אותנו בזה? לא כולם ביחד, אחד בבקשה. טוב, אני אדבר. מה ברירה? אוקיי, אז היה לי שבוע עם המון עשייה, והתוצאות הן על הקסקס. אני כאילו, הייתי צריכה לצרף 3 אנשים השבוע, וכולם זה כאילו על הקסקס, עוד רגע, עוד איזה משהו טכני, וזה מצד אחד מורט עצבים, כי זה כאילו מרגיש שכבר אנרגיה מתחילה סוג של לזלוג, כן? כי זה אחרי שמרימים, אז יש איזושהי
ומצד שני אחלה אימון בזן, ולהגיד מה ששלי שלי, מה שלא שלי לא שלי. המיקוד שלי עכשיו הוא באנשי מקצוע, אני פונה לכל מיני מטפלים, קוסמטיקאים, וגם מיקוד בצוות בינלאומי. למשל, אחת הבנות היא מתאילנד, אחת מסרילנקה, ויש לי בחור עכשיו מארצות הברית שאני בתקשורת איתו, ואני מנסה עם עוד כמה בארצות הברית, ומנסה גם עם עוד מדינות. יש לי גם איזשהו ידיד בגרמניה שאני מנסה איתו, ועושה הרבה מאמצים ככה לזרוק מה שנקרא ככה מעבר לים, עוגן. את עושה עבודה. אל תקראי לזה הרבה מאמצים, ואני אגיד לך למה. כי למילים שלנו יש המון כוח. כשאת אומרת אני עושה הרבה מאמצים, זה גם אם את לא עשית הרבה מאמצים, סתם לדוגמה אני אומרת, לא מתכוונת עכשיו, כן? גם אם לא, זה מרגיש כאילו כל כך התאמצתי, לא, את עשית עבודה. פשוט עשית עבודה. כי זאת העבודה שלנו. איך אצלנו אומרים? זה ברוסית, אני אנסה לתרגם את זה לעברית. לא, זה עבודה שלנו, כן, זה פרנסה שלנו. פרנסה שלנו, אוקיי? לשמוע, לא, זה לא בשבילי, כאילו מה שאנשים עונים לי, כרגע זה לא מתאים לי, וזה לא מתאים לי, ואני לא נועד בשביל זה, וכן, השלילה שאומרים לנו לא, זאת העבודה שלנו, לשמוע את הלא, זאת העבודה שלנו, יום, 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 80% לא אנחנו חייבים לקבל בשביל לקבל 20 כן. כן, זאת פרנסה שלנו. זה בכלל, בן אדם אמר, כן, הלך קנה, בכלל לא התאמצנו, אז הוא אמר כן, והרווחנו את הכסף. ה-20% כן הזה, הוא באמת ממלא לנו את המצברים להלאה. ה-80% לא, הוא מניע אותנו לעוד יותר עשייה. אני לא אעזוב. ואם אנחנו, תקשיבו לי עכשיו טוב, אם אנחנו תכננו דברים מסוימים, סתם לדוגמה, אני היום מדבר עם 5 אנשים, ג'ון קרטיס, בעלה של ג'יין ליץ', זאת הייתה תוכנית שלהם, חלק מכם זוכרים שסיפרתי עליהם באחד הפגישות שלנו. התוכנית שלהם הייתה 5 מגעים ביום. הוא חזר הביתה ב-11:30 בלילה, מוריד נעליים, ואז מתחיל ככה בראש להעביר כמה מגעים הוא עשה היום במשך היום. ספר ויוצא לו 4, 11:30 בלילה, הוא שם חזרה את לונדון, שם חזרה את הנעליים, לא בדיוק לונדון, אנגליה, כן? אז הוא שם חזרה את הנעליים, והם גרים ליד תחנת רכבת. הוא יצא לתחנת רכבת, ניגש לקופאית, לא יודעת למי, הפרטים הקטנים האלה הם לא כל כך חשובים, הושיט לה כרטיס ביקור, הוא אומר אני אתן לך כרטיס ביקור, יש לי הצעה מדהימה, בואי נחליף טלפונים ונהיה בקשר. כי הוא התחייב בפני עצמו, בפני העסק שלו, 5 מגעים ביום לעשות. ומתוך זה יצאה הסטטיסטיקה המדהימה, איילה, אני מאמינה שזוהי שיתפה אותך בסטטיסטיקה, נכון שלהם? אני רציתי היום לעשות את זה. אוקיי. את בלי מיקרופון, איילה. נראה לי את דיברת על זה לפני שבוע, אווה, על הסיפור הזה. יכול להיות, אני מאוד אוהבת לספר את הסיפור הזה, זה אחד הסיפורים הייצוגיים ביותר, כי אין הרבה אנשים, זה בדיוק מה שדיברנו עד עכשיו, אין הרבה אנשים שעושים מעקב סטטיסטי אחרי מעשים, אני בתוך הרבה אנשים שלא עושים. לא עשיתי את זה, כי לא ידעתי, כי אף אחד לא כיוון אותי, אף אחד לא הדריך אותי לעשות את זה. אני פשוט עבדתי, אני פשוט ידעתי שצריך לדבר עם הרבה אנשים. הלכתי ועשיתי ואף פעם לא תיעדתי כלום. ואני אומרת לכם, כי מי שיתעד, בסופו של דבר יהיה לו מה להציג. עכשיו הם תיעדו, ויש להם מספרים מדהימים, אם אתם רוצים אני יכולה להעלות את השקף הזה, רוצים? כן, תראי את השקף. יש לי שקף גם מהכנס, אם את רוצה, אם אין לך. יאללה, בואי תעלי אותו, אם יש לך בשלוף, אני אשמח. יש לי בשלוף, כי זה כאילו אצלי, את יודעת. כי זה אחד הדברים, דרך אגב. זה אחד הדברים שמול העיניים שלי כל הזמן. זה, בכנס היה שם קצת, אני תכף אתקן את מה שאני יודעת על הסיפור הזה. הנה. כן. בבקשה.
1,585 אנשים הם פנו, לא, יש לך זוהי, תעיפי את, בדיוק, כן, את החלון השחור הזה. ככה טוב? כן, נהדר, אוקיי? אז הם פנו במשך שנה ל-1,585 אנשים, אוקיי? אז אם אתם תעשו חישוב, לחלק את זה ל-365 ימים, לפעמים פה ושם חופשות, תשמעו סוף שבוע, אפשר לדלג, נכון? כולנו בני אדם, אז יוצא 5 אנשים ביום. זה המספרים. מה שהם אמרו, שמתוך המספר הזה, אחרי שהם עשו טלפונים, ענו להם 565 אנשים. מה שכתוב פה זה לא בדיוק, זה לא בדיוק, אוקיי? אחרי שהם ענו להם 565 אנשים, שזה בעצם בערך 30% מכל המספרי טלפון, כן? תשימו לב לאחוזים. באו למצגת 165 אנשים. תשימו לב, 165, כמה אחוז זה מתוך 565? בערך שליש, קצת פחות משליש. אתם מבינים שהסטטיסטיקה מדברת בעד עצמה. מתוך 165 אנשים שבאו למצגת לשמוע, כי פעם לא היה זומים, פחות זה היה זומים, כן? זה היה יותר פגישות אופליין, פנים מול פנים, כמו שאת אומרת, אין ספק שזה עדיף, אבל כמו שזו אומרת, אני רוצה לעבוד בארצות הברית, בהודו, בתאילנד, בזה וזה, זה פשוט בלתי אפשרי לעשות את הטיסות האלה, אז זום היום כלי אחד הטובים לעסק שלנו, אוקיי? אז הם הגיעו 165 אנשים למצגת, 33 הצטרפו. מה אחוז? גם בסביבות לא 16, כן, בסביבות ה-20%. 20%. 25, כן. 25%. יפה מאוד. מתוך 33 שהצטרפו, 6 מנהלים. כמה אחוז? 33, בערך 20%, אפילו קצת פחות. אתם יודעים מה זה 6 מנהלים? אני אתרגם לכם את זה לכסף. כל רגל של מנהל בסביבות פלוס מינוס 10,000 שקל. אוקיי? הכנסה בסביבות פלוס מינוס 10,000 שקל. בתום שנת עבודה מאומצת מאוד יפה ומאוד מכובדת. הכנסה 60,000 שקל, מה אתם אומרים על זה? שווה? כן. קודם כל, בעיניי, שווה לעשות את הרישומים ואת המעקבים אחרי המספרים כדי שיהיה לנו לדורות הבאים. דבר שני, חד משמעית שווה לעשות את העבודה הזאת, כי 60,000 שקל, היום זאת הכנסה של אחד המנכ"לים של תאגידים מכובדים. מסכימים איתי? כן. יפה מאוד. ואתם בסופו של דבר יצרתם עסק במשך שנה של עבודה מאומצת, עסק עם הכנסה פסיבית. מה הכוונה הכנסה פסיבית? אני יכולה להעיד על הכנסה פסיבית ממקום שאני נמצאת בו. אני בעסק הזה מעל 25 שנה. לצערי הרב, שנים אחרונות, מעל 2.5, אני מסביב למחלה מאוד קשה של בעלי. יותר מזה, אנחנו כמעט שנה היינו בבית חולים, ממש הוא היה מאושפז ואני מהבוקר עד הלילה הייתי לידו. חצי שנה האחרונה, ממש כמה שבועות לפני המלחמה, הגענו הביתה, ועכשיו אותו בית חולים פשוט עבר הביתה. זאת אומרת, ממש לעבוד כמו שעבדתי פעם, אין לי את האפשרות הזאת. באמת שאין לי. אני היום נמצאת במקום של הכנסה פסיבית. תגידו לי אתם, מי שיודע מה זה להיות שכיר, יכול לקבל תנאים כאלה לחיות בקצב כזה על הכנסה פסיבית, ממקום איזה מעביד היה מאפשר למישהו לחיות כמו שאני הייתי חיה במשך שנתיים האלה. מישהו מכיר את האופציה הזאת? לא. אז לכן, תחשבו, נכון, זה לא דבר שגרתי. המון אנשים אומרים לנו לא. יותר מזה, האנשים הכי קרובים שלנו אומרים לנו שנשרט לנו המוח.
שאנחנו בכלל הולכים לכיוון לא נכון, שזה שרלטנים מסביבנו, כולם משקרים, כולם עובדים עלינו, שזאת מילה הכי גסה שיש להם בראש להגיד עלינו. מה אומרים לכם שאתם פונים לאנשים? מה הדבר הראשון שאומרים לכם? מי רוצה להגיד? יבגניה, לא, תפתחי מיקרופון, תגידי. זוהי, תורידי מסך בבקשה. כרגע לא אמרו לי כזה דבר שאת מטומטמת על מה את מדברת בכלל, אבל כן, כאילו יש לי בפנים הג'וק הזה שאני אקבל התשובה הזאת. כן. ברור שתקבלי, גם אם, תשמעי, אם את לא תלכי לדבר עם אנשים, אין סיכוי שתקבלי את המילה. אבל ברגע שתלכי, זוהי, מה אמרת לי שבוע ראשון אחרי שהתחלנו? שכולם כפכפו אותי על המשפט הראשון. אפילו לא הצלחתי להתקדם 3 משפטים. איך שהייתי פותחת את הפה, או שכפכפו או שהיו אומרים לי ככה ברחמים, תיזהרי, עובדים עלייך. נכון, כן. אז אם לא אמרו... קשה עם הפרצופים של אנשים. הם לא צריכים להגיד כלום, הם עושים פרצוף. יפה. ראיתם את הכתבה אתמול שאיך הבחורה, איזה פרצוף היא עשתה לראינה, אחות של רומי, ואז היא עשתה לה פרצוף, כאילו היא הרימה ככה עיניים, ועל זה פוטרה מעבודה. ראיתם את הרעיון הזה? לא הפסדתם כלום, אבל לא משנה. מגלגלים עיניים ומזלזלים. יבגניה, עכשיו יש לי הזדמנות לענות לך למה שאת אמרת. אם את לא תתחילי לעשות טלפונים, שיחות ופגישות, אין סיכוי שתשמעי את זה. יהיה לך מאוד נוח לשבת בביצה שלך. את יודעת מה זה ביצה? לא. לא, אני אתרגם לך, בלוטה. אוקיי? אז אם את רוצה בכל זאת לבדוק עד כמה את חיה בין אנשים שגרתיים ונורמליים בשכלם, את חייבת להרים אליהם טלפון, את ישר תביני מה הם יגידו לך. נכון, כן, אני כאילו... אז פשוט, ככל שתהי מוכנה רגשית לאמירות האלה, את תהי מופתעת שהם יגידו לך, רגע, אני רוצה לשמוע. תגידי, רגע, אתה בטוח שאתה רוצה לשמוע? זה יעבור לך גם בראש. לכן, פשוט תהיו מוכנים לכל הנושא הזה. נכון. אני מוכנה. איך זוהי אומרת? אני מוכנה לאכול חרא הזאת. זוכרת. איזה יופי, זוהי, כבר לוקחים את המשפטים שלך וחוזרים אחרייך, כבר טוב. כן, כן. בכיף. אם זה עוזר לך, לכי על זה. יפה. יאללה, מי עוד רוצה לשתף אותנו איך עבר שבוע? אז אני כבר פתחתי, אני יכולה להגיד. קודם כל, אני הלכתי לרעיון שלך, קניתי שקיות כאלו. אוקיי. כן, וקניתי ספרים שלנו בעברית, יש לי רק ברוסית, ביקשתי לילד, הוא עבד שם קרוב, נכנס לחברה, והוא מביא לי ספרים על המוצר שלנו בעברית. נהדר. בשבוע הזה, ביום שני, הייתה לי ביקורת בקופת חולים עם אמא, במחלקת בריאות אנשים, ואני הכנתי כזה מתנות, שמתי ספר, שמתי שפתון, סגרתי, הגעתי למזכירות, המזכירה, אני מכירה אותה פנים, שלום להתראות, נפגשנו בחנות שם למטה, אז אני הגשתי אליה, אמרתי, תקשיבי, יש לי מתנה בשבילך. ממש בא לי להביא לך מתנה, היא אומרת, אחלה, מה זה? אני אומרת, זה מוצר של החברה Forever, שאצלנו בשוק 26 שנים בארץ, אני לא שמעתי את זה, מה זה? אני אומרת, יש פה ספר, את יכולה לקרוא, שם רשום הכל. היא פתחה את אותו רגע, הוציאה, פתחה, אומרת, מה לגבי כשרות? אני אומרת, לגבי כשרות, תביני שהכל שם פיקס וטוב. כל מוצר עובר ביקורת של משרד הבריאות, אין דבר כזה. חוץ מאחד. חוץ מאחד, אוקיי, לא יודעת. חוץ מאומגה, כי אומגה זה פירות ים, זה קלמרי. נכון. אז רק שלי. כן, ואני אמרתי, תקשיבי, היא אמרה לי שמעניין, ואצלי ביד היה עוד כזה
שקית, בנוסף לקחתי 2, והיא אמרה, תביא, אני אביא עוד למישהו, יש פה גם את האחות מוסמכת שם הייתה, היא לקחה. אז אני חילקתי 2 שקיות כאלו, עם מתנה, עם ושפתון, עם הפרטים שלי. יפה. זה מה שרציתי לשאול וחיכיתי שתסיימי. שמת מדבקות על הכל? כן, כן, כן. יפה. כל הכבוד. נהדר. והייתה לי פגישה, התקשרתי לחברה שלי, והיא אמרה, תקשיבי, אני לפני 20 שנה הייתי קונה את זה לאמא. אמא הייתה מרוצה. אמא עכשיו בבית אבות, עם זה. זאת אומרת, אמרתי, את מכירה מוצר טוב טוב. היא אומרת, היא הייתה מרוצה ורצה את זה, היא הצטרפה לפני 20 שנה כמובן, אחר כך אחרי שנים רצתה לבדוק מה ומו, אבל היא לא עבדה, המספר שלו נעלם, ואנחנו, היא אומרת, כן, האמת, את יודעת, זה טוב, זה וזה, אולי אני עוד לא דיברתי איתה, מיום רביעי עוד לא דיברתי איתה. אחרי זה התקשרתי לחברה, שזה גם בעלה, פצוע בעבודה, יש עם כף רגל, כן, והיא שאלה אותי, אני גם אמרתי לה, לפני אפילו חודש וחצי דיברתי על זה וסיפרתי. היא התקשרה אליה, אני חזרתי אליה לשאול מה שלום עם בעלה, והיא שאלה אותי על חומר מסוים, כלורופיל. נכון. אני אמרתי, תקשיבי, אני לא יודעת מה זה. ובאותו רגע אני פותחת אפליקציה בטלפון, היא אומרת, זה שם יש משהו מהחומר טבעי בצבע ירוק, זה נדלק לי בראש, באותו רגע אני פותחת אפליקציה שרשום בעברית, זה אפליקציה של קזחסטן, ממש טובה, שם יש פירוט כל הדברים שלנו ברוסית, אני מאוד משתמשת את זה, אני שולחת, וקוראת לה, אני אומרת, תקשיב, זה יש לנו, יש, איזשהו משהו את צריכה, יש לנו. היא אומרת, תשלחי לי את כל הפירוט, אני אבקש לקרוא את זה. אז אני לא מפחדת, אני יכולה להגיד שאני התחלתי לדבר, אני לא מפחדת לדבר. אז בואי עכשיו נעשה כזה דבר, אבגניה. את סיפרת לנו 3 מקרים. אני רוצה להאמין שהיה לך יותר מ3, אני לא מצפה ממך שתספרי לנו את הכל, מה שאני אשמח שתעשי בשביל עצמך, תעשי תיעוד של כל מה שעשית במספרים, כמה שיחות עשית, מה התוצאה של השיחות, ותשבי על כל זה עם אולגה היא החונכת שלך, נכון? יפה מאוד, ותסכמו את הדברים, כי אלה הדברים שאת צריכה לדעת, בשבוע עשיתי ככה, אלה התוצאות, מה אני הולכת לעשות בשבוע לאחר מכן, בשביל קצת להעלות את הרף, כי לא לרדת, אלא כל פעם להעלות קצת, כי זאת הדרך להתקדם, אין שום דרך אחרת. נכון. Okay? אז היום את יושבת ואני עם אולגה, בלי אולגה, אבל זה מה שאני מציעה לך לעשות. נכון. יאללה, מי הבא בתור? מי שנשאר זה טל ורוקסן. טל, ליאורה ורוקסן. מי רוצה? טוב, אין בעיה, אני אתחיל. אין בעיה. שלום לכולם. אז אנחנו ביחד ככה עם אמא עשינו השבוע כמה דברים מעניינים, כמה מחירות וגם כמה קניות אפילו. וזהו, אז קודם כל כמובן שעשינו פגישות וגם מחירות. בנוסף למשהו שאני רציתי לעשות, העליתי 2 סרטונים לטיק טוק בנושא הזה. סרטון אחד איך שקנינו את החבילה של מתחילים, וסרטון נוסף איך שאני התחלתי לשתות מיץ, את המיץ, את המשקה. אפשר לקבל קישור בדיוק, אתה היית כשאנחנו דיברנו שאנחנו נפתח קבוצה, ובקבוצה הזאת, אני מקווה שתרצה להיות איתנו בקבוצה, תשלחו לנו את כל מה שאתם מעלים לרשת שקשור לפוראבר,
ואנחנו נעשה אחד לשני לייקים ותגובות וכאלה, כי זה בעצם מה שיקדם את כולנו, נכון? אז זהו, אז את הסרטון עשיתי, את שני הסרטונים עשיתי בערוץ שאני מדבר שם הרוב ברוסית. נהדר. לא משנה, נעשה לך לייק, בלי להבין גם. בכיף. כן, היו מלא שאלות, והיה ממש נחמד, כן. אנחנו גם ברוסית מדברים. כן, מצוין. זהו, יש לי פה שאלה של לקוחה שהתחילה לשתות משקה אלוברה, ובכף השנייה יש לה עצירות, אם מישהו יודע לענות. אוקיי. אז אני אענה לך על השאלה הזאת. מישהו רוצה לשמוע את התשובה או שאני אענה לו באופן אישי? אני אשמח לשמוע. יפה מאוד. אז ככה, התשובה היא כזאת. קודם כל, עצירות, יש לה כמה סיבות בדרך כלל. חוסר נוזלים בגוף זאת יכול להיות סיבה אחת. חוסר סיבים תזונתיים בגוף זאת יכולה להיות סיבה שנייה. והאלוברה זה סתם טריגר שפשוט נתן לזה להופיע. עכשיו, אם היא שותה אלוברה ואין ליד, ובאלוברה יש סיבים תזונתיים ובגוף אין מספיק נוזלים, אז מה שזה יוצר, זה יוצר, סליחה על הפרטים הקטנים, זה יוצא צואה יותר שמחה קשה וקשה לה לצאת. זה, אני חוזרת להתחלה, צריכים להוסיף נוזלים. דבר ראשון, את אותה אלוברה לשתות עם כמות נוזלים מכובדת, ובמשך היום להמשיך לשתות נוזלים. אוקיי? דבר נוסף, חייבים תזונה נכונה, שיהיה סיבים מספיק ותאית נכונה, שיהיו סלטים וכאלה, והיא צריכה באמת לשבת עם עצמה ולראות האם שני הנושאים האלה קיימים, וכמובן, על איזושהי פעילות גופנית. כי גם פעילות בתוך המעיים, היא בעקבות פעילות גופנית גם הולכת להיות לכיוון הנכון. איך אפשר לעזור לה עם הנושא הזה? אחד הדברים שהיא יכולה לעשות זה לקחת בקבוק 0.5 ליטר נוזלים ולהכניס פנימה אלוברה. להוציא משם 0.5 כוס, סתם לדוגמה 0.5 כוס מתוך 0.5 ליטר של מים, 0.5 כוס להוסיף ובמקום זה להוסיף 0.5 כוס אלוברה ולשתות את זה במשך הבוקר. משעות הבוקר עד שעות הצהריים את 0.5 ליטר לשתות בשלוקים קטנים. קודם כל מה שזה יעשה, זה ייתן לה נוזלים לגוף, כן? ושזה לא יהיה רק נוזלים האלה. בנוסף לכך, לשים לב, אם היא שותה קפה או תה, זה לא נחשב נוזלים, בחיים לא להחשיב לא קפה ולא תה לנוזלים, כי כששותים קפה ותה, צריכים במקום כוס קפה להוסיף עוד 2 כוסות מים, כי קופאין הוא מוציא נוזלים מהגוף, לכן הוא לא נחשב בנוזלים. אוקיי? אלה הדברים שאני יכולה להגיד. היום אני אמרתי לה, תשתי בינתיים מחר, גם 2 כפות מיס. היא שותה היום 2, וגם אמרתי למחר תעשי גם 2, כי גוף לא הספיק לאבד את מה שהיה אצלה. יכול להיות שכן, אבל היא צריכה לשתות מים. מים. היא אומרת שהיא שותה מספיק מים, וגם פעולויות היא עושה, וגם סיבים יש לה. אז יכול להיות שהיא פשוט אכלה משהו כזה שנתן לה, פשוט עשה עצירות רגעית באותו, לא יודעת, כתגובה למשהו, אבל לא לאלוברה. במיוחד לא אחרי פעם אחת. מה שאת אומרת, אני מחר יכולה להגיד לה לשתות 0.5 ליטר מים עם... בפנים עם אלוברה. כן, אז זה יותר מתאים, אני חושב שזה מתאים לה. בסדר גמור, נהדר. אני יכולה להגיד על זה גם משהו מהניסיון שלי? בוודאי. אני שותה כבר חודש, שתיתי בקבוק של אלוברה הקלאסי, ועכשיו אני כבר עוד שבוע של פרידום. לא שומעים אותי? היה איזשהו קצר בתקשורת, עכשיו יותר טוב. עכשיו שומעים? כן. אז רציתי להגיד שאני בהתחלה העליתי את זה תוך, אני חושבת 3-4 ימים ל-60 מיליליטר, ואני הרגשתי שזה היה לי קצת מהר, זאת אומרת, הרגשתי שהגוף שלי קצת, זה היה אינטנסיבי, אז
אני הבנתי שכשאני אמכור למישהו את המשקה, אני אגיד לו, אשאל אותו אם הוא רגיש, אם הוא מגיב לדברים ברגישות, ואז אם כן, אני אמליץ לו לשים לב ולהעלות בהתחלה יותר בהדרגה את המינון, כדי שזה לא יעשה תופעה כמו למשל עצירות, שהיא, הגוף בעצם זה קצת אומר שהוא זה אינטנסיבי לו. אוקיי. אז זה משהו שהייתי ממליצה. השאלה שאת תשאלי אותו זה, המילים הן שונות. את צריכה, כל אחד מאיתנו, עם לקוח חדש, חייבים לוודא שאין לו איזושהי בעיה של מערכת העיכול, בעיה, זה לא בדיוק רגישות, כי רגישות זאת לא המילה. בעיה של מערכת העיכול זה לא רגישות, רגישות זה קצת שונה. או שאולי... זה כאילו אלרגיה. לא, בדיוק, זה יותר מעיד על אלרגיה, ואנשים יכולים לא להבין אותך, את הכוונות שלך. אנחנו פשוט חייבים להגיד לאנשים להיות קשובים לגוף שלנו, לראות איך גוף מגיב, אין ספק, ובהתאם לזה להתקדם. וזאת הסיבה שאנחנו נותנים את ההתחלה של שתייה של המשקה בצורה מאוד הדרגתית, כי אם היינו אומרים לך, אני שותה למשל בבוקר 120 מיליליטר של אלוברה, אוקיי? הייתי שופכת עלייך 120, איפה היית היום? בפלונטר חד משמעית. למה? כי זה באמת היה עושה לך, מה זה מערכת העיכול? זה נכנס מפה יוצא משם, מוריד מלמעלה למטה וסותם את זה מלמטה, ואז יש עצירות שיהיה מאוד מורכב להשתחרר ממנה. לכן אנחנו נותנים בהדרגה ולאט לאט, אוקיי? להקשיב לגוף, אוקיי? ברוסית יש משפט שאומר, אל תענו על שאלות שלא נשאלו. זאת אומרת, אל תעירו שדים. אז המילה שלך רגישות כן יכולה להעיר שדים, שגם אם אין, הוא יתחיל לחשוש ולחשוב, תעזבי אותי, לא רוצה. אוקיי? תקשיבו לגוף. אנחנו ככה נעשה סוג של חינוך להתייחס לגוף שלנו בצורה יותר רצינית. אוקיי? טוב, אז קודם כל מאוד היה לי כיף לשוחח איתכם על כל מה ששיתפתם. אם אתם עדיין רוצים להמשיך לשתף במשהו, אני פה, מה שכן, אני רוצה לשתף אתכם במשהו חדש שהתחיל, בואו נגיד ככה, לפני שבוע. אני רוצה להאמין שכולכם קראתם את זה. זוהי, את תפתחי או שאני אפתח ואני אגיד לך על מה אני מדברת, על התמריץ האחרון. יש לך את זה בשלוף? יהיה לי עכשיו בשנייה בשלוף, ואני אשמח שתעזרי לי עם זה. אז פשוט תעשו לי עם הידיים או איך שנוח לכם, מי כן ראה, קראה והתייחס לדבר הזה. ראיתם במה מדובר? הנה יבגניה ראתה, אתה ראית, יפה. אולגה איילה, גם את, היום דיברנו על זה. דיברנו על זה, אבל אני עוד לא פתחתי את המייל הזה. יפה. והיום אנחנו, איזה תאריך מי זוכר? כבר שמיני לא יהיה. אנחנו היום 9 בערב שמיני. 8 ימים של החודש עברו, ובפוראבר הכל נמדד. אני תמיד אומרת שבפוראבר הזמן עובד תמיד נגדנו. תמיד. התחיל חודש, כבר נגמר יום. יום אחד פחות יש לנו לעבוד. וכל האתגרים מציבים לנו על פי חודשים רצים. אוקיי? אז פוראבר הציבה לנו אתגר מאוד יפה. ועכשיו, לפני שזוהי תעלה את הכתוב, אני רוצה להגיד לכם דבר כזה. קודם כל, שימחת אותי איילה, כבן אדם יחסית חדש בכל המערכת הזאת, אמרת משפט נכון. קראת להתנהלות שלך עסק שלי, ועשית לי טוב על הלב. מעט מאוד אנשים מקבלים את פוראבר כעסק. אני עבדתי, אני עובד, אתם לא עובדים אצל אף אחד, אתם קיבלתם מפתח לעסק שלכם. אתם, כל מי שנמצא כאן, יש לכל אחד מכם אונליין חנות שלכם. התשתית שכל אחד מכם יש לכם ביד, היא שווה על עשרות אלפי שקלים, תשתית
של חנות אונליין עם שם שלכם, בשביל לבנות כזה דבר, משלמים עשרות אלפי שקלים. אז יש לכם את זה, ותבינו שכל אחד מכם מחזיק ביד עסק עם פוטנציאל אדיר, בלהתייחס להשקעה כספית התחלתי, שאתם מתבקשים לעשות. עד כאן אני מספיק ברורה? כן. יפה מאוד. אז אם אנחנו נקרא, אף על פי שזה גם לא נכון, נקרא ל-1955 השקעה, זאת טעות מיסודה. כי אנחנו לא משקיעים את הכסף בעסק. הכסף הזה מושקע בבריאות שלנו. זה שאנחנו, בעקבות שימוש במוצר, בעקבות זה שקיבלנו תוצאה שמספקת אותנו, פתחנו פה ושיתפנו אנשים שיש מוצר טוב ושהוא יכול לפתח עסק מכובד, זה עדיין לא אומר שאת ה-1955 שקלים השקענו בעסק. אבל מה? בואו ניקח את זה כהנחת יסוד. 2,000 שקל השקענו בעסק. העסק הזה יכול להביא אותנו להכנסות של עשרות אלפי שקלים להתחלה, ובהמשך גם הרבה מעבר לזה. לכן, מה שקורה, בסביבות, ככה פלוס מינוס, 90% מהאנשים שבאים אלינו, אם נקרא לזה בשם כזה כללי, זה עקרות בית. לא משנה גבר, אישה, זה אנשים שאין להם שום ניסיון בניהול עסקים. עקרת בית זה בן אדם שאין לו יכולת, ידע, לנהל עסק. ומכיוון שהוא אחד כזה, כמוני, לי לא היה שום ידע בניהול עסקים בחיים. גם עכשיו אני לא בטוחה שיש לי ידע רב, יש לי ניסיון, אבל לא ידע רב ניהול עסקים, אוקיי? לכן יש חברת Forever, שיש כל האנשים שישבו עוד לפני שהחברה נוסדה, והם ישבו וכתבו דברים, ואז על פי הדברים האלה, יש שהמלצות שבאות מהם, ומי משתדל לעשות על פי המלצות של Forever, מה שכתוב בחוברת נהלים. אם אני אשאל אתכם עכשיו כמה אנחנו פה, 7 אנשים, נכון? להוציא אותי ואת אולגה, אוקיי? מי דפדף חוברת נהלים? דפדף. יבגניה דפדפה. זוהי דפדפה. זאת הסטטיסטיקה, אוקיי? למה אני שואלת? כי בחוברת נהלים כתוב אחד לאחד מה צריך לעשות בשביל להרוויח כסף. מה שכן, זה כתוב בשפה מאוד מאוד כזה של עורכי דין, שבאמת מאוד קשה להבין את זה, לבן אדם שלא מבין מה כתוב שם, זה סינית. זה סינית. ואז באה החברה ואומרת, אני אתן אתגרים קטנים שיובילו את האנשים להישגים גדולים. והאתגרים האלה בעצם מגיעים אלינו בדרכים עקיפיות. זאת, מוכנה כבר להעלות את זה מצאת? כן, כן. אז היא באה אלינו עם אתגרים שנקרא מקל וגזר. מכירים את המקל וגזר? שגזר בעצם זה מה שאנחנו נאכל ונהנה ממנו, ומקל זה משהו שצריך לעשות בשביל לקבל את הגזר. אז יצא תמריץ, ועל פי התמריץ הזה יש תנאים. התמריץ התחיל בראשון לחודש שישי, שאנחנו בו עכשיו מתנהלים חיים, אנחנו 8 לחודש היום, והוא יהיה עד 31 באוגוסט. לפי התנאים של התמריץ, קודם כל, במשך 3 החודשים האלה, כל אחד מי שרוצה, קודם כל, המלצה שלי חמה, תמיד לעשות מקסימום תלוי בנו, בשביל לעמוד בתמריצים. מקסימום תלוי בנו. יש תמיד בתמריצים, יש 3 רמות. 3 תודה. רמות. 3 רמות, נכון. יש רמה ראשונה בתמריץ הזה נקודתי. בעצם מה יהיה הגזר של התמריץ הזה? הגזר של תמריץ הזה זה השתתפות באירוע מיוחד שהתנהל ב9 לספטמבר.
זה יהיה אירוע שברוב המקרים ההדרכות הם מאוד יקרי ערך. ההדרכות של אנשי מקצוע שחברה מביאה, הן עולות המון כסף. חברה לוקחת על עצמה, מממנת את זה, ונותנת לאנשים שיעמדו באתגרים אפשרות להשתתף בזה. ב8/9, אני כבר רוצה שעכשיו תרשמו לכם את התאריכים, שב8/9 יכולים להשתתף כולם בלי יוצא מן הכלל. אני מניחה, לא מניחה, אלא ימכרו כרטיסים, כמו שזה היה עכשיו, ימכרו איזה חודש לפני כן, יתחילו למכור כרטיסים לזה, אז ב8/9 יהיה אירוע Success Day, שבאירוע הזה בדרך כלל נותנים הכרה להישגים של אנשים שהצטרפו באותה תקופה, או שאנשים שהגיעו להישגים מסוימים באותה תקופה, אוקיי? אז אני נותנת לכם טיפ עכשיו, כבר מעכשיו אתם יכולים לתכנן איזה הישג אתם רוצים להשיג, בשביל להגיע להוקרה על הבמה. כי זה מה שמניע אותנו, אין מה לעשות. אתם יודעים, יש את הלמה שמניע אותנו, כן? למה אני באתי לפוראבר, וכשלמה הוא יותר מחודד ויותר נקודתי, הוא עושה סוויץ' בתוך הרכב, ואז אנחנו נוסעים הרבה יותר מהר לכיוון אותו למה שהחלטנו. אוקיי, בואו נחזור על מה שאמרתי. ב8/9 יש לנו Success Day, תרשמו לכם ביומן, שזה יהיה אירוע של בוקר, עד כמה שאני מבינה. ב9/9 זה יהיה יום למחרת, אז לשני האירועים האלה יש אתגר. גם האירוע השני, ייכנסו אליו אנשים שיעמדו באתגר. הלבל הראשון, הדרגה הראשונה, איך אמרת, זוהי? הדרגה הראשונה זה כרטיס. לא הדרגה הראשונה, אמרת מילה אחרת? רמה הראשונה, שחברה אומרת, מי שיעמוד בשלושת החודשים האלה, 4 קייס קרדיט של טוטל אקטיב. 4 קייס קרדיט של טוטל אקטיב, כרגע אני לא אכנס לזה, בן אדם יחיד שיכול להיות עדיין לא יודע מה זה, זה טל וליאורה, שאני באמת חייבת לכם מפגש אישי, שאנחנו נשב ונדבר על זה. אז 4 קייס קרדיט, זוהי תדבר עם איילה, אם עדיין לא תברא ותסביר לא, אני יודעת. את יודעת, נהדר. רוקסנה ואבגניה, דרך אגב, רוקסנה לא דיברה היום, ברחת ממני. לא, אין שום סיכוי שתברכי, בסוף אנחנו נסכם איתך. נקנח איתך. אוקיי? אז 4 קייס קרדיט, טוטל אקטיב, במשך 3 החודשים הקרובים, שזה יוני, יולי, אוגוסט. אוקיי? בן אדם הזה מקבל כרטיס לאירוע הדרכות האקסקלוזיבי ב9/9. אוקיי? אני חוששת שכניסה לאירוע הזה לא תימכר, אפשרות כזאת בכסף, אי אפשר יהיה לקנות, אבל אני לא יודעת. אני לא בטוחה, אבל אני לא יודעת. מי שיעשה את התנאי הראשון הזה, יקבל כרטיס במתנה. אוקיי? הדרגה השנייה, הרמה השנייה, זה 8 קייס קרדיט פעיל, טוטל אקטיב, בכל האחד מהחודשים האלה, זאת אומרת, מה זה טוטל אקטיב? פה אני חייבת להגיד את זה. 1, זה חייב להיות על המספר האישי שלנו בשני המקרים האלה. כל שאר הקייס קרדיט יכולים להיות מהמשווקים החדשים שהצטרפו בתקופה מ1 ל-6 עד סוף האתגר, אוקיי? כל שאר כ-CC. בנוסף לכך, ברמה ראשונה אין שום מחויבות לגבי אנשים חדשים. זה יכול להיות 4 ה-CC האלה שכל אחד מכם עשה באופן אישי. זה יכולות להיות מחירות אישיות, צריכה אישית, כן? ולא צירפתם אף אחד, קיבלתם כרטיס אחד. במידה שבמשך 3 החודשים האלה, בכל אחד מהחודשים, עשיתם 8 קייס קרדיט, וצירפתם לפחות משווק
אסיסטנט סופרוויזר 1, אסיסטנט סופרוויזר 1, המתנה שחברה נותנת זה 2 כרטיסים לאירוע הדרכות, 2 כרטיסים, זאת אומרת אתם מגיעים ומביאים איתכם אורח שלכם, אוקיי? כל אחד, חוץ מהכרטיס הזה, תקבלו עוד מתנות, כי היה שם כתוב, הנה שי מיוחד יחולק לסוגרי 4cc 3 חודשים רצופים בפעם הראשונה, אוקיי? זה מה שקשור לרמה שנייה. עכשיו, מה זה רמה שלישית? 12 קייס קרדיט פעיל. מה זה 12 קייס קרדיט פעיל? ומה כתוב בהמשך? מתוכם 8 קייס קרדיט חדש בכל חודש, ו2 צירופים למשך התקופה הזאת. אוקיי? זאת אומרת, למשך התקופה הזאת לפחות 2 אנשים חדשים. יש באתר בסוף המכתב הזה, אני לא יודעת אם יש את זה כאן, יש שאלות ותשובות. יש שאלות נפוצות שאנשים שקופצות לאנשים ואנשים שואלים, ויש את התשובות כבר קיימות. להגיד לכם הכי אמיתי, אפילו לנו, יצאו לנו שאלות. אנחנו ביום ראשון הקרוב, ביומיים הראשונים של שבוע הקרוב, אנחנו נבדוק את השאלות האלה. למי שמכם יהיו שאלות, אנחנו ניתן כמובן מענה לשאלות האלה. תשתפו אותנו בשאלות. מה שכן אני רוצה להגיד, קחו בחשבון, שמי שיעמוד באחד הרמות של האתגר הזה, יישאר ברווח. קודם כל, הרווח הראשוני, אולה, את יכולה להדליק את המיקרופון שלך? כי את תמיד יותר טובה עם המספרים, יותר טובה ממני. מי שעושה מחירה של 4 קייס קרדיט במשך חודש, מחר 4 קייס קרדיט, כמה רווח נשאר לו בארנק? הנה, תסתכלו איך אולגה עושה את החישוב. וואי, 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 וואי. למשל ככה, זה 35%, כן? כאילו אתם קניתם ב-1,000, מכרתם 1,430. 430, נכון. כן, אז 430 בערך, 450 שזה יהיה. זה תבדקו אחר כך. 430 מקייס קרדיט אחד. זה. זוהי, תכתבי את זה בבקשה. תוציא את המחשבון שהיה לך לפני כן על המסך. אוקיי. זה 430 כפול 4? כן. זוהי, את במיוט. כפול 4. תודה, איילה. זה הרווח מ-4cc. אני שאלתי אם זה 430 כפול 4. 430, לא, עשיתי כאילו 1,300, לא, 430 כפול 4, כפול 4, 1,720. יפה, אז זה הרווח. זה הרווח. מי שיעשה מחירות, בעזרת המחירות, את המחזור מחירות, זאת אומרת את ה4 קייס קרדיט, זה מה שהוא ירוויח, אוקיי? עכשיו, מה אני רוצה להגיד לכם? מי שמצרף בן אדם חדש לעסק, מי שמצרף בן אדם חדש לעסק, כל בן אדם חדש שקנה ערכה, אתם יודעים כמה אתם מרוויחים מזה בחודש הבא? כאילו? 450 שקלים, אוקיי? צירפתם 2 אנשים בסביבות 900 שקל. 900 שקלים. נכון. אוקיי? אז כל אחד מכם צריך, הרי יש אנשים ששואלים אותנו כמה כסף אני ארוויח, וברוב המקרים אין לכם תשובה בתחילת דרככם. זה מאוד הגיוני שאין לכם תשובה לתת לדבר כזה. אז אני רוצה שתרשמו לכם. זה מספרים נורא פשוטים. על כל, איך להגיד, על כל קנייה של 1,000 שקל ומחירה של 1,000 שקל בהמשך, רווח 430 שקלים. אוקיי? על כל צירוף בן אדם עם ערכה, רווח 450 שקלים.
אז תשימו לב, ברגע שאתם... ואף פעם אל תעצרו בקטע של רווח רגעי. מה הכוונה? נגיד ודיברנו עכשיו, מחירה של, ברגע שיש את המחירה של 4 קייס קרדיט בחודש, ורווח 1,700 שקל, לא מי יודע מה, אבל אל תשכחו שאלה לקוחות שאם אנחנו, במידה ואנחנו נותנים שירות כמו שצריך לאותם הלקוחות, זה הופכים להיות לקוחות קבועים שלנו, ובהמשך הרווח בידינו כבר יכול גם לצמוח. הם יכולים בעקבות שימוש במוצר להפוך להיות ללקוחות מרוצים, ואפילו לחלק מהצוות שלנו, אוקיי? אז זאת רק תחילת העבודה, ותמיד תיקחו את זה בחשבון. ואם אתם עומדים ב8 קייס קרדיט הפעיל, שמתוכם 6 קייס קרדיט זה מחירות, אז שוב 430 כפול 6, ועוד 2 CC זה בן אדם אחד שיצטרף, אז עוד 450 שקל, אוקיי? עכשיו 6 קייס קרדיט בחודש, שזה יוצא 430 כפול 6, וכפול 3 חודשים, ועוד בן אדם אחד שיצטרף, אז הנה זה הכסף. וכל אחד על פי הרמה שהוא רוצה להגיע אליה, וכל אחד על פי הזמנים שהוא הולך להשקיע בעסק שלו. אני הייתי רוצה לשמוע ממכם, מה אתם אומרים? האם יש לכם שאלות בנושא הזה? ומי מכם כן מתכוון לעשות את התמריץ הזה? ברור שאני עושה כמיטב יכולתי להגיע לתמריץ הזה, זה כאילו בכלל ברור. אוקיי. לא היה לי צל של ספק, בואי נגיד ככה. חברים, מי עוד רוצה להתחייב? אתם יודעים שדבר שנאמר פומבי מהבמה, הוא הכי הרבה מחייב. מכירים את זה? הנה, איילה יושבת ואין לה מקום על הכיסא, היא לא מוצאת מקום לעצמה, להגיד לו להגיד. לא, בטח שאני מכירה, האמת שאני מה שרציתי להגיד זה שאני אמרתי לכם את ההתחייבויות שלי היום, אבל רציתי לקבל את הפידבק שלכם על משהו, שבחרתי שם לעסק שלי, והייתי רוצה לשמוע מה אתם אומרים על השם. יאללה. בריאות, מקף, זה טוב לי. אוקיי. אפשר אולי, אני יכולה אולי לשלוח לכם את זה בוואטסאפ, ותראו את זה כתוב, ותגידו איך זה נראה כשזה כתוב. אוקיי. קודם כל כן, תשלחי. תשימי לנו את זה בקבוצה שאני תכף אפתח. כן, בדיוק, לזה התכוונתי. ואז גם כולם יראו את זה. כן. איילה, את יודעת מה אני רוצה להגיד לך על השם? שיש הרבה פעמים שמות שכשאת אומרת זה כאילו לא קליט או לא ברור, אבל כשאת הולכת עם המותג הזה, אז זה הופך להיות משהו שהוא, את יודעת, כמו אדידס. אדידס זה כאילו שם יפה. כאילו, את מבינה את הכוונה? אדידס. או אני, לא היה לי רעיון איך לקרוא לאתר פעילויות לילדים, קראת לו על שם של תום, טוטי. כשאמרתי טוטי, לא היה אחד חוץ ממני שאהב את זה, לכל אחד היה מה להגיד. אחד אמר לי שיש אני אהבתי את זה. בעיניי טוטי זה מקסים. בזמן אמת, כולם אמרו לי, יש איזה, או שככה. או שלא ברור איך כותבים את זה, מה זה טוטי פרוטי, יש איזו קונוטציה בכלל שמינית, וזה אתר לילדים, ויש, מה לא אמרו? עכשיו, איך קראתי לעסק? היה לי אז שותף, קראו לו זיו, ולא היה לנו רעיון איך נקרא לחברה, ויום אחד פשוט ככה היינו על הדשא, עבדנו עם הלפטופים על הדשא, עבר ג'יפ, שנינו איכשהו נשאבנו עם המבטים, עכשיו שנינו עם 0 הכנסה, כן? ואני עוד אישה עם תינוק בן חודשיים, עם 0 הכנסה, ושנינו מסתכלים על הג'יפ הזה במין כזה מבט של בקרוב אצלנו, ואז זיו אומר, בואי נקרא לחברה שלנו זיפ, Z-E-E-P, למה? זוהי, זיו וג'יפ.
היינו אז בני כמה, 28 ו9, משהו כזה, אז כאילו רק שתדעי, אז בגלל זה מאז אני קטונתי מלבקר שמות וכותרות, אני אומרת שאין לזה שום... אז זו דעתי. אם את מרגישה בלב שזה מה שאת רוצה, תעשי את זה. ואגב, זיפ פתרונות מקוונים זה החברה שלי, ככה אני אגיד זיפ פתרונות מקוונים. עכשיו, הרבה פעמים שואלים אותי, מה זה זיפ כזה של כאילו גזוז? כאילו זיפ זה כאילו... כן, תשמעי. בעיניי זה אחלה שם. אז כן, אז עד היום זה כאילו, זה קטע, זה צחוקים, אבל זו חברה שכבר קיימת 20 שנים, שהתחילה מדשא, שני, לא יודעת מה, אנשים צעירים, שפשוט מסתכלים על הג'יפ, ואומרים, זוהי זיפ ג'יפ. אוקיי, אז מה שאנחנו סגרנו נכון להיום, שזוהי תפתח קבוצה שלנו, ומה את אומרת אלה? לוקחים מחויבות? איזה מהם? איזה מהם מחויבויות? אתגר. לא, לא. אני לקחתי 6 מחויבויות, כרגע אני יודעת להגיד... לא הבנתי את השאלה. 6 מחויבויות זה שוטף, זה רגיל. אני מדברת על אתגר, שזה לא מחויבות, לא כלפינו, לא כלפי אף אחד, זה משהו שבעקבות מה שתעשי מול זוי, תוך כדי, שוב, זה ייתן לך, את לא מבינה, זה ימלא אותך. ככה אני חושבת. אבל שוב, כל אחד ומה שהוא מרגיש. אני חוזרת על מה שאמרתי בתחילה, שברוב המקרים אנשים לא יודעים להעריך מספיק מה עומד מאחורי כל האתגרים שחברה מציבה לנו. רק שעומדים בזה ומקבלים גם תוצאה, גם הערכה, מתחילים להבין. וגם כסף. גם תוצאה אמרתי, וגם הערכה, וגם כסף, הולגה אוהבת לפשט את הדברים, אז אנחנו מבינים, וואו, איזה כיף שאווה לחצה עליי. אני לא לוחצת על אף אחד. אני מתחייבת לישון על זה. תגור, מקובל מאוד, מאוד מקובל, מאוד מקובל. מה עוד? אני את רוקסן. כן, גם אני, הנה רוקסן, את אחרונה, את הדובדבן שבקצפת. היא הבטיחה לי ואני מחכה ככה בשקט. כן. מה הבטחתי, אולגה? שאתה תספרי היום מה היה ביום שלישי, אני מחכה. אז היה ממש כיף, אני עשיתי פשוט מאוד הרצאה בפעם הראשונה שלי, עליתי לבמה, כמו שאומרים, היו לנו שם לפחות 15 אנשים, זה היה קבוצת נטוורקינג, מי שלא מכיר. זה היה די מעניין, בהתחלה מאוד מאוד הייתי לחוצה, סידרתי שולחן יפה, אולגה, אני אשמח אם תשתפי תמונות ששלחתי לך. מה זה שלחת לאולגה ואני לא ראיתי? ככה. מי ששאל קיבל. אוקיי. רגע, תכף אני אמצא, אני אשתף. כן. אין בעיה. אז בהתחלה היה מאוד מאוד מרגש, כמובן סיוון באה איתי גם, אז היא צילמה אותי מרחוק, וידאו, סרטונים, תמונות, מלא דברים באמת עשינו ביחד. לפעמים היא הייתה יושבת מאחורי קהל, אבל לפעמים שהייתי נתקעת, היא פשוט הייתה חוטפת את השרביט, והייתה מדברת לכולם, אז אף אחד לא יכול להסתובב אחורה ולשמוע אותה. יפה. כל הכבוד לה, איזה אלופה. איזה כיף שיש ככה תמיכה. איזה אלופה. אני עומדת והם כאילו מסתכלים עליי ומקשיבים לה מאחור. רואים את כן. רואים. כן, זה היה כבר בסוף. אני דרך אגב שמתי, כן, מכל משקה, הבאתי רק 3 משקאות, אז שמתי כאלה צ'ויסרים כאלה, כמו שבאמת נתן לי השראה בסקסדי האחרון. אמרתי, אני חייבת באמת שאנשים יתאמו, כי יודעים כאילו מה זה על עובר, לא יודעים, אבל צריך באמת טעימה. וכן, בסופו של דבר אני הקראתי את זה מהדף וקיבלתי מלא ביקורות, אבל אנחנו יודעים שאנשים זה עם כזה, תמיד יש מה להגיד והכל בסדר. לקחתי לתשומת ליבי כמו שאומרים,
וזהו, אנשים טעמו, ועשיתי מחירה בערך של 200 שקל, כן, אנשים קנו בכל זאת, כן, בקטנה, אבל קנו, כן, דברים. כל הכבוד. יפה, ומשם, דרך אגב, יצא לי... תודה, ומשם דרך אגב יצא לי שתי בחורות שהיום ב10 יש לי מפגש איתה עם אנה. זה דבר הכי חשוב. נכון, ב10 את עושה את זה. בדיוק. פשוט מאוד היא דתייה ויש לה ילדים קטנים, אז אמרתי לא אכפת לי מתי, שאלתי מתי. אנה מדברת איתי בזום, הבחורה בטלפון, עכשיו אני אומרת אנה אנחנו לא יכולים לפספס אותה. כל שעה שהיא אומרת אנחנו מסכימות, אמרה 10 בלילה, אמרתי אנה אנחנו חייבות לתפוס אותה. אוקיי, איך הייתה השיחה? אלופה. ממש, וגם רציתי להגיד לך שאת נראית מעולה שם בתמונות, ממש מעולה, איך שאת לבושה והנעליים וזה, וזה ממש חשוב בעיניי, גם לראות טוב שעושים דברים כאלו. נכון. כן, גם כן סיפרתי שעשיתי קלין 9 לפני, אז באמת השמלה הזאת לא עלתה לפני. וואו. יפה מאוד. כל הכבוד. אני תמיד מתפעלת מסידור שאת עושה לשולחן, זה כבר שולחן שני שלך שאני רואה בתמונה, ווואו, אני לא יודעת לעשות ככה. הנה, סיוון מהצד מרימה יד, זאת אז סיוון מדהימה, וממש כל הכבוד, איזה יופי. נכון. ממש. כל הכבוד. אז הנה, כשזוהי תפתח קבוצה, תשימי לנו שם את התמונות. כן. אין בעיה. אוקיי, נהדר. אז הייתה לי עוד מישהי, כן, עוד מישהי, ודיברנו איתה כבר, והיא כרגע חושבת, אולי תזמין מוצרים, שלחנו לה תמונות, היא במחשבות. אוקיי. מה את אומרת על האתגר? אתגר מאוד מאוד מאתגר, כמו שאומרים. אוקיי. וכן, אני אשתדל, אני אנסה ואני אעשה הכל בשביל באמת לעשות לפחות 4cc. כבר עשית, אמרת שבשבוע שעבר אמרת... רגע. סליחה. לא, הכל טוב. רוקסן, תנסי לקום. לא, אני לא יכולה לקום. מי שלא יודע מה זה תנסי לקום, אלה, תנסי לקום. תנסי להרים יד. הבנתי. אוקיי. אני ממש משתדלת לקום עכשיו, מאוד מאוד משתדלת. חברים, אני רוצה משהו להגיד. אני 24 שנים בחברה, ומחודש הראשון אווה אמרה לי, הכי חשוב זה 4cc, וזה ככה מיד, אז לא היה חודש שאני לא עשיתי 4cc, אווה יודעת. כי זה קל, ואני לא מבינה למה אנשים לא עושים, כי אני יודעת שאם יש לי אנשים זה יותר קל, אם אין אז מוכרים, מרוויחים בכל מקרה, וזה קל, או ככה, וזה טוב בעסק שלנו, שאפשר לשלב איך שאתה רוצה, היה לי גם 8 ו10cc, את זוכרת? מה זה זוכרת? אנחנו עושים את זה. אם אתם עושים את זה, אז אלוהים נותן לכם עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. אם אתם יושבים ומחכים שזה ייפול מהשמיים, זה לא ייפול. זה צריך ללכת ולעשות או ככה, מחירות, חוגי בית, את למשל איילה, הדוכן זה מוקדם בשבילך, אבל את יכולה לעשות חוגי בית. מה זה חוגי בית? חברות, לא הרבה, לא צריך הרבה. אני תמיד, ואת אומרת שאת אוהבת מול הפנים לדבר. פנים מול פנים. כן, אז 3 חברות, אתם יושבים, מדברים, ככה וככה, את מספרת, העיניים בוערות, ככה, ותאמיני לי, אני התחלתי מחוגי בית, כי לא היה רשתות חברתיות וזה. אווה עשתה בשבילי את החוגי בית בהתחלה, אחר כך אני עשיתי חוגי בית בשביל האנשים שלי שהכנסתי, את מבינה? וככה זה הולך, כי לכל אחד יש חברים, ואם חברים אמיתיים, אז הם רוצים לעזור. ואצלי היה ממש כאלו, אנחנו עד היום בקשר, והם לקוחות שלי, והם קונים עד היום.
מהחוגי בית האלו, את מבינה? 24 שנים. דרך אגב, אולגה הגיעה אליי, אני הכרתי את אולגה. מחוג בית, גם אני הגעתי. היא בעצמה באה מחוג בית, כן? כן. וגם אני בעסק הזה מחוג בית. ההיכרות לא בעסק הזה, אבל היכרות שלי עם אנה ועם אולגה, מי שמכיר אותם, מחוג בית, ששם הכרנו, ומשם התפתחה ההיכרות הזאת לכל מיני כיוונים, ואנחנו ביחד כבר מעל 27 שנים. וואו. כן. כן, ולמה אני שאלתי על רוקסן, כי אני חיכיתי? כי היא כתבה לי לפני יום שלישי, והתקשרתי אליה, והיא אומרת, אני כל כך מפחדת, אולי אף אחד לא ירצה כלום, ומה אני אעשה, ומה מימו, אז אמרתי, אז מקסימום, אז לא ייתנו כלום. אבל את תנסי, את תעשי, ואת תרגישי שאת גבוהה, וזהו, וזהו, וזהו. והנה, בבקשה, אז אני מאוד מאוד שמחה, ודווקא מוצא חן בעיניי הרעיון הזה עם הטעימות, זה גם כן טוב, כי אנשים אוהבים ככה, כשהם עושים את זה, הם כאילו חושבים, מעניין, אולי אני אקנה אז שפתון או משחת שיניים. דווקא היו כאלה שכן הכירו את החברה, פשוט מאוד שתקו עד הסוף, ורק בסוף הם גילו לי שהם מכירים. הייתה אחת שבכלל קמה, היום לא שתיתי על עובר, אז עכשיו אני הולכת לשתות. איפה עשית את זה? איפה? באיזה מקום עשית את זה, רוקסן? בנטוורקינג בחריש. זה מפגשים שבועיים כאלו? כן, זה בעצם בעלי עסקים. נטוורקינג לבעלי עסקים, ככה זה נקרא. יש גם לידך, ואני הולכת לכאלה גם, אבל אולי של מעגל אחר. גם אצלך יש את זה, שזה בשבילי יש את זה בכל מקום, יש לי דעה אישית על זה. אני חושבת שמי שרוצה, אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. לא, זה לא עניין של לדעת או לא לדעת. אני הייתי 10 שנים בביס, ויש לי לקוחות, מרינה שפירא דווקא סופרוויזר שלי. אני רוצה להגיד לכם, אולגה, לא תיתן לי לזה, אני הגעתי לנטוורקינג הרבה לפני אולגה, וכמו שהגעתי לשם ככה יצאתי. הגעתי וברח. בדיוק, כמו שהגעתי ככה יצאתי משם. לי זה ממש טוב ללמוד לדבר. כן, זה מקום טוב לדבר, זה מקום טוב ללמוד לדבר בזמנים מוקצבים, אוקיי? זה מקום טוב בשביל לפתח חוג לקוחות למוצרים שלנו, שבזכות זה יש היום לאולגה לקוחות מפה עד להודעה חדשה. נכון, עד היום הם קונים, אני כבר מקורונה אני כבר לא בביס, אבל לקוחות נשארו. אוקיי, היא סוגרת את 4cc עוד לפני שהיא עשתה קנייה בשביל עצמה. אין לה עם זה בכלל בעיה, שזה דבר מאוד חשוב שיהיה לקוחות. שאלה, סדרי עדיפויות, מה אנחנו רוצים יותר? כי סתם לדוגמה, להתקדמות בתוך העסק, לבנות על זה שמתוך נטוורקינג אתם תביאו אנשים לתוך העסק של Forever, לא ממליצה לבנות, כי שם סטטיסטיקה מאוד נמוכה, מאוד מאוד, כי למה? כי בנטוורקינג מגיעים אנשים עם עסקים שלהם. כל אחד מקדם את העסק שלו בתוך חלל מאוד קטן. ולכן הוא לא בנוי להיכנס לעסק שלכם. התפתחות של Forever, של שיווק רשתי, בנויה על זה שאנחנו מצרפים צוות חדש, שותפים חדשים לעסק שלנו. לכן תשתית של נטוורקינג לא בנויה למטרה שלנו, אלא כן לפתח קהל לקוחות, נקודה. ולכן אבל אם מזמינים אתכם ככה, לפעמים הם צריכים להביא אורח. אם מזמינים זה שווה. אז תבואו עם המוצרים ותספרו. יפה. זה שווה. ומה שאני לקחתי מהביז הזה, זה עברית. כי היה לי עברית ממש גרוע, ושם הכל בעברית, וגם כל הפגישות בעברית, וככה אחר כך עשיתי,
ואז התחלתי לדבר בעברית חופשי, אז זה מאוד עזר לי. אוקיי, אז שוב, אני רוצה להוריד את הציפייה שלכם, לבנות תשתית של forever בתוך נטוורקינג. זה לוקח המון זמן. נכון, אבל אפשר לקחת מכל דבר קצת, זה לא לשלול בכלל, אווה. רוקסנה, אל תמשכי אותי בלשון, כי אני אגיד עכשיו. תגידי. כמה זמן לקח לך כל ההתארגנות למה שעשית? זמן לקח לך להתכונן לזה. זמן? אל תעני לי. אני יכולה לענות לך, למה? תעני, אם יש לך את זה. שבוע, למה? שבוע, אפילו פחות. השבוע ימים השקפת בשביל להתכונן לזה. לא השקפתי, הייתי צריכה להזמין מוצרים, זה דבר אחד, אוקיי? לא, להזמין מוצרים זה זמן הכי קטן. את הכנת מצגת, הראש שלך היה... לא היה מצגת, לא הייתה מצגת. לא עשית בסוף, ברוך השם שלא עשית, כי התכוונת. לא עשיתי. כי התכוונת. כי לא ידעתי מה נכון. אוקיי. תודה לזוהי, שגם התקשרתי, גם שאלתי מה היא חושבת, נתנה לי גם כמה טיפים, ואחר כך בסופו של דבר דיברנו עם אנה, ועשינו איתה באמת את המתומצת ומה הכי חשוב. נהדר, נהדר. כמה זמן לקח לך כל האירוע? שעה. ונסיעה הלוך חזור? הנסיעה הלוך חזור עוד שעה? אווה, אי אפשר ככה, אי אפשר לדעת. לא, אני בתוך העיר, זה 5 דקות נסיעה. אי אפשר לדעת. אני את שלי אמרתי, אי אפשר לדעת מה יוצא מזה. אווה, תקשיבי, אווה, יש לנו בחורה שמגיעה לנטוורקינג חריש מחדרה. עכשיו היא עושה אותו דבר כמוני, ולי זה מפריע. כי אם היא נכנסת, אני גם צריכה להיות שם, כאילו מצד אחד אני יודעת, לכל אחד יש את ה... איך אומרים? כל אחד מרוויח, הכל בסדר. אני מבינה, אבל היא ראשונה שקופצת, שאצלנו מפרסמים בעיר היא ראשונה שקופצת, כאילו אני לא הולכת לחדרה, אני יכולה ללכת גם, בטח. יכולה ללכת לכל מה שמסביב, אבל אני לא עושה את זה, והיא כל הכבוד לה. אוקיי. בנות, דעה שלי, נשארת דעה שלי, אתם לא חייבים לקחת אותה. אני חושבת שאת הזמן... אני צריכה לצאת, אני מצטערת שיש לי זום אחר. כן. זוהי, תודה רבה. אז ניפגש. כן, תכף אנחנו גם נסיים. אני נשארת עם דעה שלי, אתם מוזמנים להישאר, כמו שדיברנו, כל אחד מכם בן אדם עצמאי לגמרי, פה אנחנו מקבלים תמיכה אחד של השני, וניזונים מהידע והניסיון של אחד והשני. אני לא כל כך מתחברת לנושא של נטוורקינג, כי זה לקח ממני יותר ממה שנתן לי. אני לא, זאת אומרת, זה לא שלי, נקודה. לכן קשה... את לא אוהבת למכור מוצרים, את אוהבת למכור עסק, ושם לא היה למי למכור עסק. בדיוק, בדיוק. הנה, אולגה קוראת לדברים בשמם. תודה, אולגה. אפשר לשאול? כן. כי כאילו לא שאלתי בקבוצה, יש לי שאלה, אם אתם ממליצים או לא. אני יכולה, נגיד, ללכת לכיוון כזה, לשים בתא דואר? לא שווה, לא שווה. לא שווה. חבל שזוהי יצאה לפני 2 דקות, אחרת הייתה אומרת את דעתה, כי היא גם כן ניסתה את זה. אני יכולה לספר, היא סיפרה לי. בבקשה, תספרי. היא קנתה, לפי דעתי, זה 4,000 פליירים, משהו כזה. 5,000? היא חילקה אותם בשכונה שלה, לא קיבלה מזה פנייה אחת. אוקיי. פנייה אחת היא לא קיבלה מזה. ואני אגיד למה, כי זה פנייה אישית. את יכולה לקחת פליירים, וללכת ולתת לבן אדם ביד. באופן אישי. באופן אישי, ולשאול, זה מעניין? תסתכל. דקה, תסתכל, זה מעניין? כן, אז תיקח. הנה, טלפון שלי, אם אתה רוצה, תן לי טלפון שלך, יש לנו אירועים בחברה, מעניינים, קוסמטיקה וככה וככה, אז אני יכולה להתקשר ולהזמין אותך. את לוקחת טלפון. אם הוא אמר לא, את אומרת תודה רבה, לקחת את הפלייר, וזהו, והולכת הלאה. אוקיי. אוקיי? טוב, בנות, היה לי כיף איתכם, יש לנו פה בנים אפילו, אז לי אישית היה כיף. אני מאחלת לכולנו שבוע טוב ומבורך. אני מקווה ששמעתם על חדשות נפלאות
4 מהאנשים שלנו החטופים שוחררו בסוף שבוע הזה, שזה ידיעה הכי משמחת שיכולה להיות, ומקווה מאוד שבקרוב כל את לא ידעת? אני מקווה מאוד שגם שאר החטופים ישוחררו, וזאת הייתה ידיעה פשוט כל כך בהפתעה ומשמחת כל כך, שזה מאוד מאוד מרגש. מאחלת לכולנו לשמוע דברים משמחים במשך שבוע קרוב, מאחלת לכולנו לעשות במשך שבוע קרוב מקסימום דברים שיקרבו אותנו לאתגרים שחברה מציבה לנו. ניפגש בסוף שבוע הבא, שבוע נפלא, ובמשך שבוע הזה אל תהססו לשאול שאלות, כי מי שלא שואל זה מי שלא עושה כלום. ככה אני מאמינה בזה. תשאלו, זה מעיד על מה שאתם עושים. אל תתביישו, אף אחד לא נולד יודע הכל. בהצלחה ושבוע מבורך. שבוע מבורך. תודה רבה רבה, שבוע טוב לכולם. ביי. שבוע